יודע שאחד מהמכשולים בלהתחיל לרקוד על העמוד זה בעצם הפחד לא להצליח. שמעתי הרבה מחברות שלי שהן מביישות לבוא בגלל שיש להן משקל עודף או שאין מספיק כוח בידיים, ואז יש את הטיעון הזה, טוב, אני לא חזקה מספיק, אני לא אבוא. תפסיקו להתבייש. האווירה בסטודיו הכי תומכת, אתם תמצאו כאן חברות מאוד קרובות ומאוד תומכות ומאוד מעודדות ואוהבות ומפרגנות. כאלה שתמיד כאן בשביל לעזור, להסביר ולתמוך בכן.